שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. פעם נעסוק בניקוי של מלל, תוכן, טקסט שאותו אנו מזינים ברכיב האורך המעוצב. מדי פעם אנחנו מעתיקים תוכן ממעבד תמלילים קיים, למשל וורד, לתוך האורך המעוצב של מערכת מודל. בטקסט המלל נראה בצורה כללית תקין, אך שימו לב, אם אנחנו מקליקים על הצלמית הזו, היא מעבירה אותנו למצב של HTML, זוהי למעשה תצוגה של העיצוב שנמצא מתחת לפני השטח. אתם יכולים לראות שמסמך וורד מוסיף לדף הרבה מאוד עיצובים שיכולים ליצור תקלות חזותיות לא רצויות. עצם המעבר מתצוגה רגילה לתצוגת HTML, תצוגת עיצוב, מסנן חלק מהמרכיבים הלא רצויים בעיצוב של הדף. כפי שאתם רואים, אין הרבה הבדל בין המצב הקודם למצב שכרגע אני נמצא, גם לאחר שלחצתי מספר פעמים על הצלמית הזו. אפשרות נוספת היא הכפתור הזה, צלמית נקה HTML המיוצר על ידי וורד. קליק על הכפתור, שימו לב כיצד השתנה הטקסט, המלל. חלק מהעיצוב הוסר ונשאר רק העיצוב שתקני. אפשרות נוספת, במידה ואפשרות זאת לא עובדת, היא אפשרות חדשה. הוספנו צלמית ניקוי, יש פה סמל של מטאטא, ניקוי עיצוב משובש. אני מקליק על הצלמית, התוכן מועתק מהחלון הקודם לתוך החלון הזה. אנחנו יכולים לראות תצוגה מקדימה. בשלב זה כבר נעשה איזשהו ניקוי מסוים של התוכן, של הטקסט. חלק מהעיצוב הוסר. בצד ימין ניתן לראות את קוד ה-HTML חשוף, למי שמבין ויודע כיצד להסיר את התגים, השארנו את האופציה פתוחה. אפשר בשלב זה, אחרי ניקוי ראשון, להקליק על הכפתור סיום ולחזור לחלון הקודם. לחלון הזה, או לחילופין, אם אינכם שבעי רצון מהתצוגה הזו, ניתן להקליק פעם נוספת על ניקוי עיצוב. מתבצע ניקוי עמוק יותר של הטקסט, של התוכן. כעת אם אתם שבעי רצון, שימו לב, נעלמו חלק מהסימנים, סימני העיצוב, תגי ה-HTML הקיימים בטקסט, הטקסט נהיה נקי יותר. כעת ניתן להקליק על סיום והטקסט מועתק בחזרה לחלון המקורי. בשלב זה, אם אתם שבעי רצון מהתוצאה, ניתן לשמור את התוצאה. שלח הודעה לפורום במקרה שלנו. אלה הם למעשה שלושת האפשרויות, אני חוזר אליהם. הראשונה היא לעבור מספר פעמים בין מצב HTML למצב תצוגה. כל מעבר כזה מסנן חלק מהעיצובים הלא רצויים. אפשרות שנייה זה הצלמית הזו, נקה HTML המיוצר על ידי וורד. ואפשרות שלישית, ניקוי עיצוב משובש. זהו ניקוי עמוק ויסודי, שלפעמים יכול גם לגרום לתקלות חזותיות. שימו לב כאשר אתם משתמשים באפשרות הזו. בברכה ובהצלחה לכולם.